אומר השייח הקדוש שפעם היו שתי חנויות קרובות אחת לשנייה ובאה שריפה וחילתה את שתי החנויות הכל נשרף בעל חנות אחת עמד וישב והוא בכה והוא בכה וצער נשרף לי החנות, איבדתי את כספי, יש לי חובות, בכה כל הזמן. השני גם כן בכה, אבל הוא אמר, אני רוצה לדעת איך הגיעה השרפה, למה קרה השרפה, מדוע נשרף החנות. זה בכה וזה בכה. זה בכה על הצרות שיש לו. השני גם כן בכה, אבל השני בכה וחשר חשבון, מדוע בא הדבר הזה, מדוע קרה מקרה כזה. אומר השיח הקדוש בלילה זה קיים בוכים כולם בוכות וכן בלילה אז אם אדם בוכנו, היה בתי מקדש היו כהנים היו צדיקים היו החזדים הכל נשרף הכל עבד טוב בוכה אבל אם אדם אומר בוכה למה ככה קרה למה נעשה הדבר הזה מדוע נחרה בתי המקדש הראשון והשני כשהוא את הסיבה אז הדבר הזה חשוב מאוד וחזל אומרים שיעקב אבינו כשהלך וילן שם בליה ההוא אז כל 14 שנים שהיה בבצעים ועבר לא ישן ישן אבל לא ישן לא שכב אלא ישן כשנת ערעי וילן שם בליה ההוא הכתוב ויקח את הבנים שם מרעשותיו אז אומר השאלה מה שם מרעשותיו שלא יבוא חיי רעב ותאכל לו תאכל את הראש שלו ואחרי זה בבוקר כתבו ויקח את האבן אשר שם מרעשותיו אומרים חז"ל, היו אבנים אומרים חז"ל, 12 אבנים לקח, מה אני אקח את האבן אלא האבן, כל בלילה, כל אחד ואחד אמר עלי יניח צדיק את ראשו, התחילו האבנים להתקוטט כל אחד דוחף את השני עלי יניח צדיק את ראשו, עלי יניח טוב הוא רוצה לחכב, האבנים למטה מסתורצצים, הוא לא יכול לשים את הראש שלו כשהאבנים למטה מסתורצצות אז אחר כך אמרו מה אנחנו קוטטים? בואו נעשה אחדות אחת, כולנו נהיה ביחד והאבן תהיה חלקה אחת, טוב התאחדו האבנים ביניהם וכן כתוב בבוקר ויקח את האבן אשר שם מראש אבן אחת אבן אחת שם מראשותיו, אבנים על נעשה אבן אחת, אבל בסוף הראש שלו נראה הפך לה 12 הראשים, נשאר ראש אחד. אז הוא שכב על אבן בצד אחד, צד השני של האבן, צד השלישי של האבן, יצעק, אללה יניח צדיק את ראשו. אז מה כל הזמן יניח את ראשו על האבן פעם פה, פעם פה, פעם פה? אלא אמרו המפרשים כך, כשיש אבנים, אבנים, אז כל אבן צועקת, עליה יניח צדיק ראשו. אבל כשמאוחדים יש אחדות בעם ישראל אז לא משנה ישים פה ישים פה ישים פה ואה, הכל מאוחדים החורבן בית שני בא לנו בגלל אה, שנאת חינם מחלקות בתוך עם ישראל אבל זה, זה, זה תוצאה מחלקות זה תוצאה אבל ממה גרם לכך היו התוצאות האלה מה גרם התוצאה הזאת זה שלא למדו תורה כל אחד שם ראשו בתוך, כמו האיילים, השרי הקיילים שמו ראשם בתוך עצמם ולא אכפת להם מה הולך, מה שזה יהיה למד, זה לא למד, לא למד תורה, לא, לא לבדו תורה. וכשאין תורה, באין תורה ייפרע עם, אין תורה אין שום דבר. לא, אם אין תורה אין מצוות, אין מעצבים טובים, אין שום דבר, כי אין את היסוד אז אין את, את ההמשכיות. אז על כן כשבא אנחנו אומרים באיכה, מתחילים לקונן, מתחילים לעשות. שים לדעת, נכון בוכים, נכון מקוננים, אבל מה הסיבה, מה גורם לכך. גרם לכך אחדות, גרם לכך חוסר אה, תורה. לא רק זה, חז"ל אומרים שבבית ראשון היו אומרים מה, יבוא אש אנחנו נשביע את המלאך של אש של השמיים. יבוא ברד אנחנו נשביע את המלאכים. אמר הקדוש ברוך הוא אתם רוצים להילחם נגד צבא השמיים שינה להם את השמות שלהם זה אומר מלאך של אש כך וכך שמו המלאך יורד המלאך ברד אומר מלאך ברד יורד המלאך של אש אשנה כל דבר ודבר זה דבר שני יש אומרים על יעקב אבינו ויחי יעקב בארץ מצרים שבע עשרה שנה ויהי ימי יעקב שינה חייו שבע שנים וארבעים ומעט שנה אז כתוב בזוהר הקדוש אדם שכל חייו חי בעוני, בצער, בכאב, בבכי, מחלות, סוף חייו הוא בריא, מרגיש טוב אז כאילו כל החיים שלו חי טוב אדם שכל חייו חי ב, בעושר, בבריאות, בטובה, בסוף חייו חולי, בעוני, ומכרובים אה, ש... שכחה, שוכחים את כל הטוב ונשארים רק, רק ברע לכן נאמר על יעקב אבינו וחי יעקב עם 17 שנה אלה האחרונים, מקודם לבן רדף אותו עם מלחמות עם שכם, יש דינה, שמעון ולוי, יוסף למצרים אה, כרד כן. למצרים נשארו 17 שנה זה חי שבעת 17 שנה, כאילו כל החיים שלו היו חיים טובים וזה שאומר במתחיל באיכה, איכה ישבה בדד העיר רבתי עם. אם אדם גדל בבדד המשיך בבדד, מה אכפת לו בדד בדד אני בודד, אני טוב אבל העיר רבתי עם יש כבר ציבור ואנשים ושרים וצבא ו... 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 <laughs> נשאר במצב כזה, ריק נשאר, זה כבר הקושי עוד, עוד יותר רבתי בגויים, שרדתי במדינות, הייתי, כל המדינות היו משחבים ורבתי וכולם היו מביאים תוקפות וכולם היו מביאים מיסים, חרגה כמו שכתוב עכשיו איפה למס, סדר, בהפוך, הם לוקחים מאיתנו מס, הם לוקחים מאיתנו חרגה, הם לוקחים מאיתנו ארנונה, הם לוקחים מאיתנו את הדברים על <אז> זה אומרים חז"ל על הפסוק שפעם רבן גמליאל היה גר באיזה שכונה והייתה איזה אלמנה היה לה ילדים אישה היה ילדים ובעלה נפטר לא אין לה מה לאכול אין לה מה לשאול, אין לה כלום הייתה יושבת בלילה בבוכה כל הזמן בוכה בוכה הילד צועק רוצה אוכל אוילים ביקשו זה ככה והיא בוכה רבן <שמע> גמליאל <גם שמע> <שמע> לא יכול לישון היה יושב וגם כן בוכה איתה. בסופו של דבר, בבוקר בא לבית דין, הוא מתנמנם, הוא ישן, הוא לא ישן בלילה, בוכה, עיניו אדומות, שאל אותו מה קרה. אז כתוב במדרש, אמרו שהאלמנה בוכה, אמרו, תשלח את האלמנה, אני אקח דירה אחרת. אמר רבן גמר, למה? תיקחו אותה מכה, למה היא בוכה? אין לה מה לאכול, תיתנו לה כסף, תיתנו לה אוכל, תדאגו לה שיהיה לה פרנסה, זה יותר טוב מאשר מאשר לקחת אותה לזרוק אותה למקום אחר. אז כל דבר צריך לדעת את הסיבה. בכו תבכי בלילה, אומרים חז"ל, בכו בבכי לחינם, בליל זה חזרו המרגלים, בחינם בכו, אומר הקדוש ברוך הוא, בכו בחייה של חינם, יעשה להם שיבכו בחייה לדורות כלומר בלילה תשעה באב היה מה שהיה למרות שכתוב שהם כשחזרו לאמרקדים יש אומרים שחזרו ביום ח' באב ובלילה בכו כל הקהל בכה אז זה יצא נכון לילה תשעה באב אומרים הצפות לא הם חזרו ביום תשעה באב אבל והתחילו להגיד להם מה שיגיד להם, התחילו לבכות בליל עשירי באב. אז התכוונו על בית שני שרובו של היכל נשרף בעשירי, וכן אמר יוחנן אם הייתי באותו הדור הייתי קובע את היום שעה באב, יום עשירי באב, למה שרובו של היכל נשרף בדבר הזה. כתוב כך גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה היא ישבה בגויים לא מצאה מנוח ברור שזה צרה גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה אחר כך כתוב ישבה בגויים לא מצאה מנוח זה כבר נחמה לא מצאה מנוח אצל הגויים הולכים לאמריקה יצרות הולכים לרוסיה יצרות הולכים לאירופה יצרות אז לא מצא מנוח, עקב אלנברג, צריכים לחזור לארץ ישראל, אבל לחזור בלי קדושה, בלי טהרה, בלי יראי השמיים זה לא יעזור שום דבר, לכן כשרואים את העיקרון וחוזרים למקום זה דבר מעלה חשובה. כתוב דרכי ציון אבלות מבלי באי מועד כל שעריה השוממים כהניה נאנחים בתירותיה הנוגות והיא מר לה הכוונה כך דרכי ציון אבלות כשהיו באים לשלושה רגלים לעלות היו עולים עולים אז הדרכים היו מלאות מלאים אנשים עכשיו לא דורכים בהם לא הולכים בדרכים האלה אז הדרכים הם אבלות שלא עוברים בהם לבוא מבלי בהם מועד, באלי, אלה אנשים שבאים לבוא לעלות ל, לבית המקדש וכל שעריה השוממים לא פותחים ולא סוגרים, לא שום דבר וכהניה נאנחים, אין כלום, אין שום דבר בתורותיה נגות בט"ו באב היו יום שמחה, יום הכיפורים היה יום שמחה, היו בתורות הולכות וחולות בכרמים איפה עכשיו לא כרמים ולא לגוי וגם הבתורות הן נוגות והן מרדה זה דבר פרוש אחד. פרוש שני, אדם לא עליכם אבל, הוא רגיל להסתפר, להתגלח, פעם, להסתפר פעם בחודש, להתגלח כל יום. הוא אבל, אז יוצא לו, נשאר לו שערות בזקן שלו, הוא לא מגלח אותם. הדרכים, השבילים בעיקר, אפלו כבישים. שבילים, אם הולכים בהם, הולכים בהם, אז אפשר ללכת בהם. חודש אחר, חודשיים לא ילכו, יבוא גשם, יבוא העופות, לוקחים בפה שלהם גרעינים של זרעים, של קוצים או מלא דבר אחר, נופל מפיהם, שם בשביל הזה צומח, או כביש למשל, אפילו כביש, אם לא נוסעים בו או לא נוסעים בו, הוא מתפוצץ, ואז הם צומחים שם, הדרכים אבלות, הדרך אבלה צומח לזקן, צומח לזקן של אבלים בדרך, למה? ואני בלי באי מועד, לא באים לדבר הזה. אבל זה כתוב שהיו ילדים, חוכמת ילדים של חכמי ירושלים. מה שקורה את זה במדינת איכה, חלק רואה שילדים פיקחים חכמים, חלק חצופים ככה, בצורה קשה. אז כשהיו באים לירושלים, לבית המקדש, היו כמה דרכים. או דרך אלה שנמצאים בצפון, באים דרך יריחו, אלה שנמצאים בדרום באים דרך אחר, כל אחד יש להם הרבה דרכים להגיע לירושלים אחר כך מגיעים לפרשת דרכים היום בפרשת דרכים יש uh, שלט כאן ירושלים כאן uh, תל אביב כאן חברה שלטים אז לא היה שלטים אז אדם היה בר ילד קטן יושב שמה בא אדם שואל את הילד איך הולכים לירושלים, מה אתה לא מתבגש. אתה לא יודע איך מגעים לירושלים, אתה לא זקן, אתה לא בכל חג, אתה לא ככה, אומרים על ילדי ירושלים פיקחים לא חצופים, לא צועקים, לא ככה עושים, אבל לא אני צריך להגיד לך את הדברים האלה, זאת אומרת, את הדרך להגיע לירושלים בזמן מלי באי מועד, במין הדרכים הם עבירות על, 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 על הדבר הזה כולה אחרי כזה כתוב כהניה נאנחים בתולותיה נוגות והיא מר לה אומר אחידה עליו השלום אם בתולותיה נוגות, אפשר כמו שאמרנו שהיו בטובי אב הולכים ושרים היו בתולותיה נוגות, אז באמת היא מר לה אומר אם יש אמב, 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 בחורה מבוגרת לא מתחתנת אז צריכים לדאוג לה למצוא לה חתן זה חלק מהאהבה מה והאהבה שאדם יכול חלק מהחסד שאדם יכול לעשות לעזור למצוא לבחורה לבחורה הזו וגם לבחור אם אין לו בחורה נמצא דבר כזה אבל דבר ידוע לפעמים בתיאורתיה נגות והיא אמר לה לפעמים האדם הזה אומר אדם הבחור הזה כליל יופי כליל המעלות, הבחורה ככה ככה למעשה אם זה לא נכון אז זה רק שם מר לה, יהיה בסוף מר, צריך לומר את זה בדרך הזה. אומרים חז"ל, כשירמיה הנביא כתב מגילת איכה, אז הוא כתב אותה לפי אלפביתה, ואחר כך כששלח את זה לאויקים היה יושב לו ואומר לו, תראה, ירמיה כותב מה שיקרה בירושלים, מה שיקרה בעם ישראל מה כתוב? מה אחי הישיבה בדד, מלכה אנא. העיר רבתי עם, אני מלכה, מלכה, כל דבר, מה אכפת לי? מה זה מעניין אותי? העיקר השני, יש לי טוב. וכמו שאומרים חסדי ברסלב, אומרים, היה אדם אחד, היה בספינה, טבעה הספינה, ואנשים טבעו, ושמע שיש רעש בעולם, עגלים, יש שיטפון, מה אכפת לי מה שיקרה בעולם? יש לי קרש לעמוד עליו, יש לי ארבע עמוד לקבר שמה, מספיק לי, זה הכל. זה אותו המלך עם העם. כל הזמן אמר יויקים, מה אכפת לי, ימותו, יהרגו, ילכו לגלות, מה אכפת לי, מלכהנה, מלכהנה. כשאמר היו קצריה לראש, אויביה שלו. אמרו, אומר לו, גרמיה, אתה יודע, היו קצריה לראש, ייקחו אותך יקים, אז אמר ככה, למי אמר את זה? כי השם הוגה על רוב פשעיה. במקום שיגיד חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני לא בסדר, לא ככה, לא, קם ואמר לו, היה בידו את המגילה הזאת, קרע אותה בתער הסופרים וזרק את זה באש, וכתוב לא בכו ולא קרעו בידיהם. אבל הגמרא עומד מכאן, לומדים אנחנו שאם אדם רואה ספר תורה שנשרף רואה אז הוא חייב לקרוע בגדיו אדם שומע שנשרף ספר תורה מקום, היום לבכות היום לתת צדקה אדם רואה שלחבר של... שלו נפל תפילין איפה לתפילין? אה, נו לא, שיצאו אבל אם נפל לא עצמו הוא חייב אדם רואה ספר תורה שנופל אז כולם כל הרואים זה, צריכים אה, לצום אז לא, נגיד, הוא יש לו, לא אכפת לי מהדבר הזה, כמו שאומר כי מה אכפת לי, הוא ככה, הוא ככה, הוא לא אכפת לי מהדבר מה, מה הזה כולו. וכשכתוב, כשפעם אחת רבי פרידה, היה מלמד תורה. היה תלמיד אחד, שמלמד אותו 200 פעם, היה עד שמבין. למשל, תורה, צבלה משה, מרשה, קהלת יעקב, היה אומר לו, 200 פעם היה תופס.

שרבי לי לדעת, תחיה 400 שנה. אז הוא חי 400 שנה. אבל אשתו לא חיה 400 שנה. אשתו הגיעה לתשעים, שמונים, מאה, מתה. רק אחישה אחרת. מתה 400 שנה? יום אחד הוא הולך בדרך, רואה גולגולת אחת. אמר מה, מה זה הגולגולת הזאת? לקח אותה, חפר חפירה, שם את הגולגולת, לא רוצה ללכת, רואה שהיא צפה. עוד הפעם יוצאת, עוד הפעם קובר, עוד הפעם יוצאת. למה ודאי. זה יקימו שכתוב עליו סחו ואשלך. אז לקח את זה, מה יעשה איפה ייקח? אין לו ניירות, אין לו סל, אין לו משהו. הוציא מטפחת בגזעו. הוא את הגולגול לתוך המטפחה, סגר את זה. אמר לך לקבור את זה, בא לבית שלו, אז אשתו ראה אותו והוא מבוהל.

אדם שמתחתן עם אישה חדשה אסור לזכור אשתו הראשונה, אפילו חברות, אסור ללכת לשם על העלות, שולח את הבנים שלו, אה זוכר לקחה את הגולגולת בקעה שלה, הדליקה את הטרוף וזרקה את זה לתוך התנור, ושרפה את הגולגולת. טוב זה אחרי שאכל בארץ, איפה הגולגולת? אה? גברת איפה? אמרה מה איפה? אה אתה זוכר את השכה הראשונה? מה עשית? שרפתי אותה אבל זה שכתוב עליו זאת ועוד אחרת לא רק גולגולת התגלגל גם גם יקים חושב הוא, הוא יסרוק או יצעק על ירמיה או יאסור אותו, יזרוק אותו בבור זה גמרנו? במקום שכן חטאתי, עביתי, פשעתי, אני לא בסדר, ית, יתעורר במקום שיבוא ויצעק על, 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 על ירמיה אז הוא חשב הוא, אני מלך, אני מלך, ואם הוא מלך, מלך לא חי לעולם או מעולמים אז כתוב שהיו אז בזמנם היו בבית שני היו תמידי חכמים היו אמר הקדוש ברוך הוא על מה עבדה הארץ אז כתוב שאלו לחכמים לא ידעו לנביאים לא ידעו גם הבית וראשון וגם הבית לא ידעו מה למה לא ידעו ראויים עבודות רעים, ועריות שפכות דמים, בבית יהושע היו הרבה דברים רעים, רק בבית שני היה בעיה של זיעת חינם. אלא מה, אומר שלא ברכו בתורה תחילה. מה פשוט לא ברכו בתורה תחילה? לא, אדם כן מברך, לא מברך, זה רבננה ברכו. על זה יחרב את המקדש, על שלא ברכו בתורה תחילה. הדפשט הוא שמזלזלים בדבר. לא מבורך עליו, מזלזל בו, זה זלזול בתורה. הר"ן אומר לא ברכו בתורה תחילה, לא העריכו את התורה, לא, לא הבינו מעלה של התורה, לא הבינו שהמנחים רוצים את התורה, לא הבינו שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העולם כולו, בחר בנו מכל האומות וקדישנו במצוותיו, ואנחנו לוקחים את התורה בקדישה ובטהרה ושמחים בה שמלאכים לא יאכלו, מלאכים אומרים חמדה גנוזה, חמדה גנוזה, גונזים אותה, אנחנו לא גונזים אותה, אנחנו לוקחים את התורה, לומדים אותה, משתמשים בה, זה כל החשיבות, זה כל המעלה של של התורה, לא לקחת את התורה, לנשק, לחבק, זה לא, היה פעם, אומרים שהיו פעם שני אחדים לומדים, אחד היה לומד, והיה בתוך הוויכוח שלו לומד, היה דופק על השולחן, ככה מכה על השולחן ולפעמים רוב השיעור שלו בחום היה מכה גם על הספר היה מול אחד מישהו מולו יושב, למד, גמר ללמוד, דשק את הספר ושם אותו אז יצאה בת קול ואמרה נאמנים פצעי אוהב אתה מכה באמצע, אנחנו מכה מכה ראמנים ונעתרות נשקות צונא. אותו השונא שעוזב את התורה ונשק ומטה מנשק, קצת ללמד ואתה יכול ללמוד, תמשיך ללמוד לעשות את הדבר הזה כולו. כשאומר אחר כך ויצא מן בת ציון כל הדרה היו שריה כאיילים לא מצאו מרעה וילכו בלא כוח לפני רודף כתוב איילים, איילות, איילים שמים ראשם, טומעים ראשם בתוך החול היו סירי כאיילים שמים את תורות שלהם בתוך החול תוך... לא אכפת להם מה שהולך כאילו הם לא רואים מה זה לא רואים? שמה מה שמו אותך שר? בשביל מה אותך רב? לא להוכיח, לא לדבר, לא לומר, לא לעשות, לא ככה עשו את זה בשביל הדבר הזה כולו היו אומרים הייתה אישה אחת חכמה גדולה אז היו עושים כבוד הרבה לבעלה אז גם כן לה לא, הייתה אשת הרב היו עושים לה כבוד אז בא פעם מישהו חצוף אמר לה תראי למעלך מגיע כבוד לומד תורה וככה מלמד רב מגיע לו כבוד לך מה פתאום מגיע כבוד שמה מגיע לך כבוד את מה היא תגיד לו שיש שני סוגי רבניות יש רבנית שהבעלה רב אז היא רבנית ויש רבנית שיודעת למדע הלכות יודעת הדברים ודעת אל תגידו שהיא יודעת הלכות אמרו לו בשביל מגיע לבעלי כבוד מה פתאום מגיע לו כבוד מה למד תורה הוא חייב ללמד תורה מה ישים ראשו כאיילים הוא חייב ללמד לא חייב להוכיח כזאת לדבר חייב אלא מה מגיע לו כבוד בגלל שהוא מוכיח אתכם לא בגלל שהוא מלמד אתכם תורה בתורה כתוב מה אני בחינם גם אתם בחינם אז אני אתם לא יכולים להוכיח את הרב שלכם כי יבוא הביתה אני מכוחה אותו אתה דרשת טוב לא דרשת טוב צעקת לא צעקת דיברת ככה אמרת יפה לא דיברתי יפה אני מערה לו זה מגיע לי את, ה, את, ה, את הכבוד הזה התוכחה שני, שני סוגי תוכחות יש תוכחה אדם לא יכול לסבול את חברו, מעיל לו הערות. יש תוכחה בכדי ליישר את חברו, להדריך את חברו. אז כמו שהיה ידוע עליו שלום החכם חזקאל כהן, היה רב רחובות, היה אומר אין בדור הזה מי שיודע להוכיח. אם אדם יוכיח את חברו ויאמר לו: טול כיסם מבין שיניך, יאמר לו: טול קורה מבין עיניך. אז איך אדם יכול להוכיח? איך יוכיח האדם? אז אומר הרב כשעומד ואומר כולנו לא בסדר אנחנו לא בסדר אנחנו טעינו אנחנו עבינו, פשענו בלי אלף אנחנו בלי אלף אז אם אומר ככה מצב, אז זה כולל את כולם אז זה אומר שאדם רוצה להוכיח אז כתוב נחפשה דרכנו ונחקורה ונחקורה אמר ונח קורה, אבל הפשט הוא ככה נחפשה דרכינו ונחקורה אדם צריך לעשות חשבון הנפש פרטי וכלל עם ישראל אדם צריך לחשבון הנפש כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו חרב בימיו אני השם שבית המקדש לא נבנה בזמן הזה לא בא במשיח מי יודע איזה עבודות עשיתי איזה מצווה יכולת ללועצות ולא עשיתי וכתוב אדם תמיד רואה עצמו כחציו חייו וחציו זכאי יראה שכל העולם כולו חציו חייו וחציו זכאי עשה מצווה אחת הכריעה לקו זכות עשה עבירה אחת הכריעה לקו קו חובה אדם מתאר לו המשיח רוצה לבוא מחכה לבוא והוא מדוכא מפצענו הוא מדוכא מעוונותינו הוא רוצה להגיע לש... לגאול אותנו מישהו לקח כוס וברך שותה מים בלי ברכה של הכל אז המשיח לא בא. הכריע על קו חו, חובה, ואחר כך הכריע על קו זכות. אם אחד כן מברך, היה חיסו חיסו זכאי, זה טוב. ותמיד אני אומר את זה בדרך מליצה. כשבא משיח ירצו לעשות קבלת פנים למשיח, איפה יעשו לו? איזה אולמות, איפה יעשו מול... לו? אולם נוף, לא מספיק, הילטו לא מספיק, איפה יקחו לו? הולכים למדבר, הולכים כיסאות פלסטיק, ועושים ככה מיליון, מיליארד דם בכיסאות. אז יושבים כולם, עומד אני למשל, שואל אותו על המשיח, למה לא באת עד עכשיו? למה אני מחכים לך? בועקים, צועקים, משיח, משיח, למה לא באת? אז אתה רואה את האדם הזה שנמצא בשורה המאה? היה חיצו חייו חיצו זכאי, אני קשרתי את הפצעים שלי, ארזתי את עצמי, חגרתי את עצמי בחגורה, קחתי את המקד ללכת, פתאום לוקח כוס מהם, שותה בלי ברכה הכריע את כל העולם כולו לכף חובה, אז אני חזרתי לחבוש את הפצעים שלי. ועכשיו למה באתי? אתה רואה את ההוא, ההוא שיושב שם, וגם חצי חייו חציו זכאי, לקח כוס, וראה שהכל נהיה בדברו, נפשות, נו! שזה באתי. אדם מתאר לו, כשהצביע המשיח על אותו אדם שלא בערך את הברכה, ולכן המשיח לא בא, היינו קרועים אותו כדג. ואללה, וגם כיפור בגבו היינו קרועים אותו. ואתה הוא שבגלל הברכה שלו באים ומקחים אותו על כפיים ולא מקחים אותו כל אחד ואחד ככה לעצמו אני יכול, יכול לגרום שהמשיח לא יבוא ואני יכול לגרום שהמשיח כן יבוא אם אני עושה את המצוות מקיים את המצוות כתבעי אני גורם לכך שהמשיח יבוא חוץ מכך <אח> הרמב״ם כותב הרמב״ם אומר שאדם כשמברך ברכה ברוך אתה השם אלוקינו ומלך העולם הכל לא משנה ברכה אחרת הוא והברכה הזאת מביאה אותו לידי יראת שמיים כל כך אה, דרגה גבוהה אבל לכן אדם אסור לשים עצמו כאיילים איך אומר אורחים הקדוש על הפרשה בדברים אומר אורחים הקדוש טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר ממאה תוכחות אם אדם בא מוכיח אותך אתה כועס אתה רוגז אתה מצטער ואתה אומר לו אתה לא טוב ממני מה אתה רוצה בחיים שלי מה אכפת לך מי מעניין? מה אכפת לך אתה? אבל אם אתה בעצמך תחשב תגיד אני תחשוב אני בסדר לא בסדר אני לא שם ראשי בתוך היה, בתוך ה... תחשוב בלילה, אתה נהגת טוב, לא נהגת טוב, עשית מצווה, לא עשית מצווה, נהגת, לא נהגת, עשית דברים חסדים, לא עשית חסדים. לפעמים, אחד שואל אותך איפה רחוב פלוני? תלך ימינה, תלך שמאלה, תלך ימינה, תלך שמאלה, שמונה, עם מי השמאלה, עם עד שהיא תגיע, מאיפה היא הדבר הזה? היא אותו לאיזה מקום שהדרך הכי קרובה, וראה אותו כשאדם זר אומר לי תראה אני לוקח אותך על המקום הזה אני ישר תגיע למקום הזה זה חסד זה חסד ברגליים של האדם עושה את הדבר הזה זה חשוב מאוד לא רק זה חסד לכלל דבר לפעמים בא אדם ועושים לו צרות מה יעשה? לוקח, מדבר עם מישהו בא ובוכה ואני ככה עשו לי צרות עשו לי צרות אין דבר, תשמע, גם, מה יש? למה לא? גם אתה הולך בוכה בכותל המערבי, כותל המערבי שומע, למה לא? אז אדם הוא בוכה, הוא צער, תשמע, אולי, אולי אתה יכול לתת לו עצה, עצה לא עולה כסף, לבוא לעזור לו זה לא עולה כסף, אז החסד הזה זה חסד שאדם חייב לעשות את הדבר הזה. וכשיש חסד, אמרתי עולם חסד ייבנה, העולם נברא בחסד מפוס נברא בחסד, הפשט הוא נברא בחסד, העולם חסד ייבנה, אבל אמורים מפרשים אחרת, אדם למשל בא איזה עני, רוצה לבקש צדקה, נותנים לו, היום נותנים לו 100 שקל, אז הוא צועק מה אני אעשה בשקל, אני אשווה כלום, מה זה, צועק צועק, תן לי יותר, טוב אדם נותן לו יותר, נותן לו עוד שקל, מה מתחיל לקלל, מה אתה נותן לו עוד שקל, מה יעזור יהיה

אז אמר לו, כולך שמעתי ואחריה. אמר לו, האם אכלת את הערום? אמר, אכלתי ואוכל, אומרים חז"ל, אכלתי ואוכל. אז אמר הקדוש ברוך הוא, ולמה נחבאת? אמר, אני ערום הייתי. אמר לו, אה, ערום, טוב, מה עשה? כתוב הקדוש ברוך הוא, תפר לו בגדים, הביא לו בגדים, לבין שלו בגדים. אמר הקדוש ברוך הוא לדעת מהראשון. מחילה. אני אומר. רעם סורם שמעת איך אתה ערום? בגלל שאכלת אתה יודעת אמרתי לך אל תאכל, אכלת תשאר ערום תהיה לך ככה כולם יצחקו עליך לא אומר השם לא אני אעשה עמו חסד אני אלביש לו בגדים למרות שלא שמע בקולי אני אעשה לו את החסד הזה זה אמרתי עולם חסד יבנה אז חסד זה לא רק באדם שמגיע לו אלא גם אדם חושב שלא מגיע לו ועוד דבר כתוב בתורת חסד על לשונה וכי יש תורה שאין בה חסד, אלא תורה שאדם לומד ומלמדה לאחרים, זה נקרא חסד. יש שני סוגי לימודים. יש מלמד, יושב ומלמד, זה מותר, זה אסור, זה ככה, זה ככה, מלמד, אומר, יש, לא מלמד, אלא הוא בעצמו מתנהג בצורה כזאת, כשרואים אותו שככה מתנהג, אז לומדים ממנו, גם זה חסד. אתה לא יודע מה אנשים לומדים ממך. אתה לא שם לב איך לומדים ממך. אדם הולך לבית כנסת ביום שבת עם טלית או לובש או תחת בית שחיו ואחד יושב על הגזוסרה ומסתכל ורואה אז אה, הולך עם טלית איפה הולך לבית כנסת אולי גם אני אלך אז יש לו כבר את, ה, את החשד הזה. לא, למשל מהדין אדם לפני עמוד השחר אם יקום מותר לו לאכול מותר לו לשתות לפי הקבלה אסור לו לאכול אבל לשתות מותר אלא אם כן חשב. אבל אדם אחרי עמוד השחר, אם הוא לא מרגיש טוב, מותר לו לשתות או לא יכול. וכתוב בהלכה, הרעב והצמא בכלל חולים הם. אדם קם בבקר, הוא רעב, הוא צמא, זה חולה. מותר לך, לא יכול לשתות. כן, זה רפואה בשבילו. האם אתם ראיתם פעם מישהו נמצא באיזה גזוסתרה על, על חוב ראשי, שם שלט, ראו. יש לי כדור, קיבלתי מרופא, נתן לי כדור לבלוע, יש לי אינטיביוציה, עד יחד זה נתן לו, לא, וכוס מים, אני שותה כוס מים, והרב אמר, לא צריכים לברך על המים שהכל, מה זה, תפל לכדור, אני שותה, ככה אדם שותה את הרפואה, הולך לזה במטבח באיזה חור, לוקח את הרפואה, שותה ככה, אף אחד לא רואה אותו. אדם שותה לפני התפילה, או אוכל לפני התפילה, אמרנו, רעב, וצמא מחלה. לא תשב על המרפסת בתוכה ולפני כולם שיראו אותך. זה רפואה לא, רפואה לוקחים באמת ביד הכיור, לא, לא בפרהסיה וגלוג בדבר הזה כולו. אמנם אדם קרוב לעתו אומר אני רעב אני צמא, אני ככה עושה חשבונות. אדם יעשה חשבון. הכוונה רעב וצמא פרושו, אני לא יכול להתפלל ולא יכול לכוון טוב. רק את מותר לו לאכול לפני התפילה דמיים לא עצרו לו לאכול לפני התפילה. הרעב, יהיה רעב יהיה רעב, אין לו שיהיה רעב, יצא מה יצא מה. אבל אם זה מפריע לו לכוון בתפילה זה, זה אחרת. ויצא בבציון כל הדרה אז uh, למה מפני שלא uh, נתנו להם מוסר או הוכיחו אותם או לא דיברו איתם הרב חידה אומר ש אנחנו אומרים שאוכלים בליל פסח, הלך מעניאדי אכל ועבדתנא ברעדים מצרים כל דכפין יתהיה ביחוד, השתה אחת שנה הבאה בערעד ישראל מה אתה מכניס השתה אחת בערעד ישראל מה זה שייך בזה וזה אומר רב חידה כתוב גלתה יהודה מעוני בבית שני בבית ראשון היו מרדנים מה פתאום הוא מצות מה פתאום נאכל לחם עוני? בשביל מה נאכל את הדבר הזה אנחנו? לא נאכל לחם עוני, לא נאכל מצות. גלתה יהודה מעוני, גלתה בגלל שלא אכלו לחם עוני, לא אכלו הלחמאניה. אומר הרב חדאבלה כן אנחנו מתחילים הלחם עניה, דאכלו אבטח, הנה אנחנו שמים את הלחם העוני, אוכלים, ככה שתה אחת, תביא משיח, תביא גאולה, תגאל אותנו ותציל אותנו מכל הדבר הזה כולו. כתוב שאדם כשמסיים צריך לסיים בדבר טוב באיכה, כל האיכה, כל הקינות, טוב, לומדים אנחנו לומדים את מה גורם לדבר הזה כולו וכתוב שצדנו צעדינו מלכת ברחובותינו זה חלק מהקינות מה, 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 מה וחלק מהתיקון מה, מה היום הקטע הזה צדו צעדינו ללכת ברחובותינו משני כיוונים, אדם הולך ברחוב בקיץ הוא צריך לעצום את עיניו, הוא צריך כל הזמן הראש שלו יהיה כאיילים באדמה, בקרקע, הוא לא יכול להסתכל לראות ברחוב, לא לובשים כולם כתבעי, לא לובשים בצורה צניעות, אז אם ככה המצב אם אדם לא ללכת ברחוב אז קרב קיצנו, זה מקרב חד וחד יראה את הקץ או אדם היום של באוטובוס, עולה באוטובוס, מסתכל, אני יושב פה, יושב כאן, יושב כאן, כאן, אולי יש מחבלים, אולי ככה, אולי ככה, האויבים האלה עושים לנו צרות, הם מצרים את הצעדים שלנו, אז אלה, זה לא טוב, זה לא, לא בסדר הדבר הזה, אז מה אמורים? כן, ערפת השם, המחבלים, נכון, ערפת השם, המחבלים האשמים, נכון, הם האשמים ויקבלו עונש הכי גדול שבעולם, נכון. אבל אדם צריך לעשות חשבון הנפש לעצמו למה אני באתי למקום כזה אולי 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 אני לא בסדר אולי אני גרמתי ל, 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 לדברים האלה כולם אבל ערפאת לא יכול להגיד אה, הם אשמים אה, הם אשמים דברים בטעילים בדבר הזה האשמה על ראשו עליו על כל אלה הסובבים אה, את, אה, את המקומות שלו בסוף Uh, איכה זה הפרק החמישי זכור השם מה היה לנו יש שם מה? הביטה וראה את חרפתנו ראה את החרפה שלנו נחרתנו נהפכה לזרים בתנו לנוכרים <אז> לא מספרים שפעם ילד אחד היה משחק בחול ובנה איזה, איזה ככה ארמון שני חדרים ו... ועוד חדר סלון וחדר שנה בחול. עבר מישהו, ראה אותו, ברגליים שלו דחף לו את זה. התחיל לבכור, הרס לי את הבית, מה עשית לי עם הכוכו? הוא אומר מה זה דחה חול, מה טוב? ואז אני בניתי בית. נחלתנו נהפכה לזרים, אם אין התנחלות אז יש הרבה זרים. התנחלות בדוח ארץ ישראל, לדעת זה, זה ארץ הקודש, זה המקום שלנו ואם לא, זה לא טוב, אז באמת הזרים לוקחים את זה זה דבר אחד. דבר שני, אדם צריך לדעת, יש לי בית, הכל מאיתו את שמו ואתעלה ברוך השם שנתן לי כסף לקנות דירה אני חייב משכנתה, אני חייב חובות, ברוך השם, להודות להשם לא כוחי ועוצה עמדי עשה לי את החיל הזה לא אני בזריזות שלי, בחוכמה שלי, בתבונה שלי, החוכמה שלך, התבונה שלך לא שווה שום דבר, לא בחי ולא בכוח, אלא הכל מאיתו יתברך שמו ויתעלה, וזו החשיבות. ועל כן אומרים חז"ל, שמיום בריאת העולם ועד, ועד לאה, לא היה אדם בעולם שהודה לקדוש ברוך הוא כמו לאה. אדם הראשון אמר לו השם ביום אכלו ממנו מות ימות השם העריך לו אלף שנים כיום אלף שנים בעיניך כיום עוד בוקר יעבור מה עשה אדם הראשון? לקח שור פר מקרין מפריס וקורבן לקדוש ברוך הוא נוח יצא מהתיבה עשה קורבנות ריח ניחו להשם אז כולם הודו רק לאה הודתה לאה, לאה היא הראשונה ובזכותה בגלל זה יצא מן יהודה. ביהודה יצא דוד המלך כל הזמירות כל התהלים יהודה. דוד. מה בגלל לאה? העניין ככה. לאה עשתה חשבון שמגיע לה רק שלושה ילדים. לרחל שלושה, לזלפה ובלהה שלושה יחד שנים עשרה. לכן אמרה רבקה כשהראתה שבט יצאו הבני בקרבה ואתה אומר למה זה אנוכי זה גמטרייה 12 אמרה אני הרי אהור ראשון כואב לה בטר ואני לא יכולה מה אני אקח זה אני אביא 12 ילדים אלא אני אשלח את זה על, על רחל רבקה ולאה אלה יקחו את העפתות הזה יביאו את ה12 הבנים אז מה כתוב על רבקה ותלך דרוש את השם כואב לך בטן רופא גנקולוג, רופא גנקולוגי, רופאים תבלו בך, לא תלך ויש את השם. אדם חולה כתוב בהלכה יש לו חולה בתוך ביתו קודם כל ילך לרב שיברך אותו אחר כך ילך לרופא וכשמקבל את הרפואה לא יקח את הרפואה ויבלח אותה ככה. אמר ריבונו של עולם יהי רצון שתהיה רפואתי על ידי התרופה הזאת ברוך רופא חולים. בהלכה קצוץ כלומר ברוך אתה השם לקדם מלך העולם רופא חולים אנחנו לא עושים את זה אתה אומר ברוך רופא החולים לפחות הוא אמר את זה לא הרופא מרפא ולא הרפואה מרפאת כמו שכתוב לא העורות ממית ולא זה ממית לא הנחה ממית אלא כולם מסתכלים כלפי מעלה ואז זה בתרפאים היה פעם מישהו היה חולה אז אולי לא ביטוח של קופת חולים היה צריך לשלם כסף לרופא אמר ריבונו נושא עולם למה אני חולה? זה כנראה שאני מגיע לעונש לשלם כסף הנה הכסף הזה לזדקה תעשה אותי בריא אבל הוא אמר את זה ככה, בתמימות מוחלטת, באמת נהיה בריא, נהיה בריא. כל, כל זה נעשה כאילו בכדי לכפר על עצמו. אומרים חז"ל, השבנו השם אליך ונשובה, חדש ממנו כקדם. כי אם מעוז מעשתנו, קצבת עלינו עד מאוד, אנחנו עודרים עוד הפעם ואומרים, כן, את הפסוק הזה, השבנו השם אליך ונשובה, חדש ממנו כקדם. אז אמרנו, <תאז> צריכים <תאז> לסיים בדבר טוב. אז אומרים שפעם היה אדם היה לו בית חרוש גדולה והיה שם הבן שלו היה עובד והפקידים היו עובדים אבל הפקידים לא כל כך היו חלקים היו מייצרים למשל מאה ואחד למשל חבילות רושמים יצרנו מאה חבילות חבילה הנוספת לוקחים אותה לעצמה והילד שהבן של בעל הבית רואה שכל פקיד יש לו אוטו, רכב, בית, מאיפה יש לך? המשכורת שלי היא שלך אותו, אותו משכורת. אז אמר לו, מה אתה חושב אני אחראי מהמשכורת? עכשיו גנבות, עכשיו גזלות, עכשיו בגדנו, גזלנו, אני מזה אני... טוב, אז אמרו, אז אמר לו, טוב תלמד אותי איך עושים ככה אמר לו. אז הבן, זה גם כן, למד, התחיל לגנוב ולגזול

אמר אותו אני לא אני חותם לא רוצה פצועים רק תשתוק, כלום אתה עושה לי, בסדר. הלך אחד שניים עכשיו נשאר הבן שלו. קמה אבא, אתה לו שתי שטורות לאחי. אמרו לו אבא. ההוא גנב, הוא ליבד אותי לגנוב, אתה, אתה לא, איך הם פה. למה נתן לי את המרביץ? אמר לו, תראה ההוא בא לצאתו של עבודה. גונב לי שילך מהעבודה. אתה הבן שלי, אני רוצה שתישאר פה. תהיה הלאה תמשיך להיות ביחד אם אני נותן לך מכות רצית לך אחותה מה שווה אז אנחנו אומרים כי אם האוס קצבת עלינו עד מאוד למה לא תלך בלי מכות אותנו אתה נותן מכות למה אתה נותן מכות? אה אנחנו הבנים שלך? אז השם אליך ונשובה אם ככה תעזיר אותנו ישבנו השם אליך ונשובה אומר גרונזון קצת יותר איש חי אנחנו אומרים, השבנו השם אליך ונשובה. הקב"ה אומר שובו אליי. מה זה פה ילדים חס ילדים קטנים מתקוטטים ביניהם, מי יש לי בקודם? אני יש לי בקודם, ואתה תגיד קודם שלום, זה פה ילדים קטנים אנחנו. הקב"ה אומר שובו, אנחנו אומרים, השבנו. אנחנו לא יכולים לשוב, אנחנו רוצים "מושכני", אחריך נרוצה, תשוח אותנו. אומר הקב"ה, פעם משכתו לכם מספיק, לימדתי אתכם. איך עוזבים בתשובה? האמנתי אתכם, אשבנו אבינו תורתיך, קרבה למקד לעבודתך, וחתר עם תשובה של הבעל לפניך. אז טוב, אנחנו בוויכוח, הוא אומר ככה, אנחנו אומרים ככה, אשבנו, אנחנו אומרים אשבנו, והוא אומר שובו אליי. אומר גרועות זין תבוטל בעליה בן אשחי, יש רב שמואל בחלוקת בגמרא, בדרך כלל הלכה שמואל בדיני, היו קוראים שמואל, חכם גדול היה. שמואל אומר אני בקיא בשבילים של השמיים כמו שבקי בשבילים של האדמה הרצפה ואמרו עליו על אבא שלו פעם אחת היה נסע ובא גויה רצה להרוג אותו אמרו אני ראיתי בכוכבים בשמיים שהלילה יהיה לך מזל גדול אז מה עשה? קרה שהם בא אצל אשתו, ואשתו נתנה בהיריון וחזר לעבודה שלו. כשהיא נתנה בהיריון, איפה בעליך? בעלי, איפה בעליך? מה את מדברת? אין מטוסים, אין כלום, מה את מדברת? אז כתוב, לקחו, ורוצים להלקוט אותה. הוא דופק כמלכים, מלכים ימין, שמאל ובאמצע. מאיר שמואל, אם הוא מקים את האמא שלי בצד ימין, היא תבורח לצד שמאל. מקים אותה בצד שמאל, היא תבורח לצד ימין. מקים את זה באמצע, היא תבורח. מי קטנותיה? אז הוא אומר, אני בקיא בשבילי דרעה כמו בשבילי דרקעה. אני בקיא בשבילי דרקעה כמו בשבילי דרעה. אז euh, היו קוראים את אביו של אבו, היו קוראים לו אבו דשמואל. אז היה, היה לו הרבה כסף של עניים, יתומים, והוא שמר את זה. אז euh, נפטר, הולכים לשמואל, יפה כסף של היתומים, אין לי. יפה כסף של האלמנות, אין לי. אתה בן שאוכל כסף ויתומים, כסף על אמנות. הלך לבית הקברות, אבא, צריך לצעוק, אבא, איזו פעם רשימה של אבא שלי. אמרו לו, אבא, חכה רגע, אני אומר עכשיו, חכה רגע. הביאו מחשב, אמרו לו, בריאת העולם עד עכשיו יש מיליון אבא, אחת שמונה אבא. אומר לו, טוב, אני רוצה אבא בר אבא. אבא בר אבא, יש חצי מיליון. אמר אני רוצה אבא בר אבא אבוד שמואל אה אבא בר אבוד שמואל יש אחת בובו ככה כתוב הכוונה ככה אתה אומר אני אבא טוב בסדר אני אבא בר אבא בסדר מה שווה איפה אבוד שמואל איפה הילד שלך לומד איפה הבנים שלך מתחנכים איך אתה מחנך הלאה

האדום אומר אני הולך ברגע אני לא עולה באוטובוס פוחד כל דבר אדם עולה למונית מסתכל נהג יהודי ערבי לא, כל... הכל פוחד לא היה אנחנו סובלים הרבה אז אנחנו רוצים לצרף את כל האיסורים שסבלו אבותינו מאברהם אבינו עד היום סבלו סבלו, סבלו. בראש העולם הנה כל הסבל הזה

השבאנו השם אליך ונשובה אנחנו רוצים חדש ימינו כקדם כאהבת הקדמונים אנחנו רוצים לא ככה אתה עושה לך לנו אנחנו רוצים לחזור אותנו לראשון, להתחלה והתחלה אומר הקדוש ברוך הוא אם אתה תחזור בתשובה באמת? אני, למה לא אני אעשה לך את הדבר הזה כולו אז ואנחנו לפעמים קוראים במצליחות כותבינו בספר צדיקים כותבינו בספר צדיקים ותמימים חזדים שרים מה אתה, כותבנו בצדיקים, מה אתה צדיק לכתוב אותך בספר צדיקים אנחנו הופכנו, אומרים קרע רוע גזר דיננו אנחנו חוזרים בתשובה אבל לא תשובה סתם, אנחנו חוזרים תשובה מאהבה וחוזרים תשובה מאהבה אז הכל נהפך לזכויות אז כותבנו בצדיקים, כותבנו בספר חצידים אנחנו אומרים את זה עוד דבר אנחנו אומרים בקטע מזון رحمان يتفار بانو لدور دوريم وناس حنصحيين رحمان يتبح بانه اصل حنا كان كانوا الرحمن رحمان يتفار بشبح بانو لدور دوريم وناس حنصاحم اخو شي علينا بعليهم ان يله خمالكادوش بخور بناه علام تشتبي يحبي تتفار بي ما عاد اتولعت بلا ايش حربات ادم بضيع عم اخو عمر كخه قال عمر بشعلام اني متللخا ان تبلش يا قدوش بخو שהשם ישתבח בי, השם יתפאר בי. אנחנו גם אנחנו אומרים בראש העולם, קצבת עלינו עוד מאוד, למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים, די, גברנו, סברנו איסורים, סברנו צרות, איך אמר רב אבו דירם עליו השלום أمرت أجزمت الموت عسى إنه أمرت لولا صحيانهم أجزمت التموز عجباء عسى إنه أمرت لولا بصار من الحدث اب عسينه أمرت يشوفوا لا أريد يذبوه أمرت, مش أمرت عسينو. ما أمرت عسينه إنه ما كره أنت تكون ترحم تيام كعجل هذا نكبة موعد جمانه إني باه أوكرسوع بدي خد أبنها بتعفرا رأي وحمينه بخني يا طويل العمر أمن يا مير